מורפי ריצ'ארדס, רמינגטון, ביסמארט, מונסטר וקיצ'ן שף. כולם מותגים של איכות ללא פשרות וכולם שריג אלקטריק. שריג אלקטריק, חברה מובילת שוק ומבוססת, הפעילה משנת 1979. שריג אלקטריק שלום, איך אפשר לעזור? כמו שיווק, כמו לוגיסטיקה, המחשוב קרב, כי התוכנית והמתווה שאני שם את הכלום. בשריג אלקטריק, כל קטגוריות מוצרי החשמל הקטנים לבית ולמטבח, ומוצרים לטיפוח אישי, באיכות טכנולוגית גבוהה, ובעיצוב חדשני ומרשים. מגוון מוצרים לכל כיס, וסטנדרט גבוה של שירות. שריג אלקטריק זה בית אמיתי. אנחנו פועלים כאן בישראל כבר למעלה מ-30 שנה. זה לא עניין של מה בכך. חשוב לנו שכל קונה ידע של המותגים שלנו יש כאן כתובת ויש להם אבא. מאחורי כל מוצר נמכר עומד מערך גדול ומקצועי שמספק שירות ותמיכה בכל קצוות הארץ ומכל הלב. מורפי ריצ'ארדס, אחת מהחברות הגדולות בבריטניה, מותג בינלאומי מוביל של איכות וחדשנות טכנולוגית מהמתקדמים בעולם. מוצרי מורפי ריצ'ארדס מיובאים ומשווקים בישראל בזיכיון בלעדי לשריג אלקטריק. שתייה חמה, ניקוי הבית, עיבוד מזון, בישול ואפייה, גיהוץ ומוצרי אקלים. שריג אלקטריק מחזיקה בזיכיון הבלעדי ליבוא ושיווק מוצרי חברת רמינגטון, מותג בינלאומי מוביל, אשר מציע מגוון מוצרים לטיפוח אישי. מכונות גילוח, מכונות תספורת, מייבשי שיער, מחליקי שיער ומסירי שיער. עוד משווק את שריג אלקטריק בבלעדיות את המותגים ביסמארט לחימום וקירור הבית, מונסטר לניקוי הבית וקיצ'ן שף לעיבוד ובישול מזון. שריג אלקטריק, בשיתוף עם החברות מורפי ריצ'ארדס ורמינגטון, משקיעה משאבים אדירים בשיווק המותגים כאן בישראל ובניהול מערך שירות מקצועני ויעיל. בראש סדר העדיפויות, תמיכה שוטפת בנקודות המחירה והשקעה במקצועיותם של אנשי המחירות. לשריג אלקטריק, צוות מקצועי של מנהלי לקוח, הפועל באופן שוטף בכל אפיקי המחירה בישראל. תערוכות וירידים, ובהם הדרכות דיילים והדגמות ללקוח, מחלקת יחסי ציבור ופרסום בכל ערוצי המדיה. מקצב של מורפי ריצ'ארדס. 1.1 כוח סוס. מורפי ריצ'ארדס. לשריג אלקטריק, מרכזים אזוריים בתל אביב, רמלה וירושלים, המספקים שירות פרונטלי ללקוחות, שירות שיחות טלפוני, מכירת מוצרים מעודפי יבוא ומצוגה, וכן 18 מעבדות שירות מקצועיות, הפרוסות ברחבי הארץ. המרכז הלוגיסטי, ההכסנה וההפצה ממוקמים ברמלה בצומת דרכים מרכזי, המאפשרת שינוע המוצרים לנקודות המחירה במהירות וביעילות. אנחנו, עובדי שריג אלקטריק, מאמינים שהצלחה במחירות היא תוצאה של השקעה בשיווק ומקצוענות בשירות. על הצלחתנו יעידו מיליוני הקונים של מוצרי שריג אלקטריק במדינת ישראל. נשמח כתמיד לעמוד לרשותכם בכל פנייה. שריג אלקטריק, איכות, מקצוענות ושירות.